היי בנות, אז ככה. התרגיל הראשון שאני רוצה לעבוד איתו זה על סקווטים, ואת הסקווטים הזה בחצי דקות שיש לנו, אנחנו לוקחים 30 שניות, אנחנו נעשה חצי אחד ללא תנועה, חצי אחד עם תנועה, תרגיל הכי פשוט, סקווטים. מה שחשוב בסקווטים, משקל על העקבים, ישבן, תחשבו על עצמות הישיבה שלכם, העצמות האלה פה למטה מובילות את התנועה לאחור. אנחנו לא עושות את התנועה קדימה, אנחנו רוצות כמה שיותר אחורה. תדמיינו שיש מאחוריכם כיסא, ואתם רוצות לשבת על כיסא. אם אתם לא בטוחות בעצמכם, אפשר גם לשים מראה מולכם, שתראו שאתם עושות את התנועה נכון, או לשים כיסא מאחורה ופשוט בנגיעה קלה עם הטוסיק. אז אנחנו מתחילות בסקווט סטטי, 30 שניות, נשארות פה. 30 שניות יש לנו פה, שימו לב שכל המשקל על העקבים, לא לברוח קדימה, לנסות לראות תמיד את האצבעות למטה. גב ישר, הנטייה היא להיות פה, תנסו ליישר, לאסוף את שרירי הבטן, גב ישר, תחשבו מהקודקוד עד עצם הזנב שלכם, קו ישר. אנחנו פה לעוד 10 שניות, ואז אנחנו הופכים את זה לתנועה דינמית יותר. אנחנו פה סטטי כרגע, עוד 4, 3, 2, 1, ואנחנו מתחילות לעלות ולשבת, לעלות ולשבת. 30 שניות שזה יופי של תרגיל. פעם אנחנו לא זזות, פעם אנחנו זזות, זה בהחלט עושה את הדקה הזאת הרבה יותר קלה, הרבה יותר פשוטה. זה כל הסיפור, נשאר לנו עוד ממש 10 שניות אחרונות, אתם יכולות לעשות את התרגיל יותר קשה, הם יורדים יותר נמוך, יותר גבוה, יותר גבוה. 1, וסיימנו. זה כל הסיפור, סקווטים דינמי סטטי. הבא, עוד כמה תרגילים גם על העיקרון הזה.